ואולי לצד מערכת היחסים האחורה בין ראש הממשלה בנימין נתניהו לבין התקשורת, צריך להודות שקורים גם כמה דברים טובים. הנה, העיסוק המוגבר בנתניהו, בני משפחתו וסביבתו, העלים השנה כמעט לחלוטין את מה שקרוי בברנז'ה עונת המלפפונים. יולי-אוגוסט השכונים בדרך כלל היו ועודם רבועים בכותרות וסיפורים, הרבה זמן אוויר בטלוויזיה, ברדיו, אינצ'ים למחביר בעיתונים. ביבי מוכר עיתונים, ממש כמו בקריקטורה הזאת שהתפרסמה בעיתון הארץ בסוף השבוע, ועומדת היום במרכז מאמר באותו עיתון שפרסם רזי ברקאי. עמוס בידרמן, המאייר של הארץ, מייתר מאמרים על בנימין נתניהו. הקריקטורה הערמומית שלו בהארץ ביום שישי האחרון, ובא נתניהו בסרבל כחול של ישראל היום, מחלק גיליונות של הארץ לליכודניקים, כדי שיפנימו מה האויב חושב עליו, כלומר עליהם, עשתה לי את סוף השבוע, כותב רזי ברקאי. המראיין הוותיק מגלי צהל מדלג במאמר הזה בקלילות מדהימה מכיסא העיתונאי לכיסא הפסיכולוג, והוא מנסה להסביר באריכות מדוע נתניהו מת לחזור לרחביה, שכונת רחביה, כשם קוד לאותה סביבה אליטיסטית, או בלשונו של ברקאי, נתניהו צריך את המתנחלים ואת הפריפריה ואת דוד ביטן ואת מירי רגב ואת הצל ואת משפחת עזריה ואת גני התערוכה רק כדי להשתמש בהם. ברקאי מדבר על אליטיזם, אבל מדבר רק על עצמו, כי הנה בעיניו הציבור הגדול הזה שמנה בטיעונים האלה הם בעצם פיונים, חסרי דעה, כלים על לוח השחמט של נתניהו. אבל לרזי ברקאי מותר, כי לרזי ברקאי יש על פי עדותו סנטימנט לנתניהו, שנובע גם באובדן ששנינו חווינו כששכלנו אח בחור שאהבנו, ובסוגריים הוא מסביר, יוני מת מוות ראוי יותר, אחי צחי נהרג מכדור טועה בתרגיל יעד מבוצר בבית הספר לקצינים, אבל הריק הוא אותו ריק, אם כי הקילומטרז שנתניהו עשה על יוני תמיד צרם לי. שמעתם טוב, הקילומטראז' שנתניהו עשה על יוני. העובדה שברקאי הוא אח שקול לא הופכת את האמירה הזאת ללגיטימית בשיח על נתניהו. הערות כאלה הקשורות בשכול האישי של ראש הממשלה היו בעבר, אבל הנה הפעם זה בא מפיו של מי שאמור להבין דבר אחד או שניים בכאב, באובדן, ובעיקר באותם כללים מקודשים, במה שלא נוגעים. ושימו לב לניסוח שלו, את הקילומטראז' שעשה נתניהו על יוני. לא מעובדת היותו אח שקול, אלא על יוני, על אחיו. מה נאמר? מפגן של רגישות. ואי אפשר לסכם את הפרק היומי שבין נתניהו לתקשורת, ללא המאמר שפרסם היום אמנון אברמוביץ' בידיעות אחרונות, ברית המתחזים. אם להשתמש בשפתו של הפסיכולוג ברקאי, אז אברמוביץ' לא יודע את נפשו מאז פורסמה ברבים מהמתיחה שעשה לו הבדרן יוסי וידר. כאשר ראש הממשלה לוקח הקלטה בידורית ומצמיד אותה לפייסבוק שלו, זה סימן, עוד סימן, שהוא איבד אשתונות. כשהוא החליט לשבור את כללי המשחק, האם זה אומר שגם לנו העיתונאים מותר להשתגע? האם רשאי עיתונאי לפרסם את שיחותיו עם ביבי? מה הציע? מה ביקש? על מה התחנן? אברמוביץ' יוצא מנקודת הנחה כאילו עד עכשיו, עד לפרסום אותה מתיחה בעמוד הפייסבוק של נתניהו, הקפידה התקשורת הקפדה יתרה על כללי המשחק ביחסה לראש הממשלה. כאילו אותם כללים שהרגע האשים את נתניהו כי שבר אותם, נשמרו תהורים ושלמים עד עכשיו. ואפשר גם לתהות בכל מדוע אברמוביץ' מנחס לעצמו את המקרה בו נשברו הכללים. אולי כל מה שיש כאן זה רק עוד מקרה קלאסי וביטוי למשפט המפורסם והקצת בוטה על המקום ממנו זורחת השמש. אלא שהפעם זכינו לראות את אותה שמש דווקא ברגעים בהם היא שוקעת.